אוקיי, אז בוא נראה מה קרה בעצם ברויאל הראשון הזה. שניצחתי ואין לי מושג איך, נראה לי שמישהו נפל מלמעלה, אבל אני לא בטוח. אז בוא נראה את זה. טוב, פה היו 90s של החיים, כאילו, בוא נראה. תקף אותי ועליתי לו למעלה, טיפסתי עד למעלה למעלה ב... נראה לי 30 שניות. כבר נראה את זה. הנה, פה הוא ראה אותי כבר. פה קלטתי שהוא ראה אותי. מיד בנייה. ועולה ב-90s. טק, טק, טק. איזה מהירות. תראו איזה מהירות של בנייה. איזה בום, בום, בום. יופי. עד הוא התחיל לבנות כבר הייתי למעלה. וזה, אני מבסוט. שווה לעשות קריאיטיב. אוקיי, עכשיו לא מעניין אותי ממני לראות אותי, כי אני יודע כבר מה עשיתי, מעניין אותי לראות את האחרים. כי היה פה בן אדם בתוך האוטו. וואו. והבן אדם השני לא ראה אותו. די, הוא לא רואה אותו. חזק. כל זה והוא לא ראה את הבן אדם שבתוך האוטו. איזה צחוקים. הוא עדיין לא ראה את הבן אדם בתוך האוטו. אני לא מאמין. הייתי כבר יוצא עליו עם שוטגן. יואו. אני לא מבין איך זה קרה, אני עדיין לא מצליח להבין איך זה קרה, איך שניהם מתו. כבר אנחנו נגלה איך שניהם מתו. אוקיי, הוא יצא עליו. יצא מהאוטו. די, הם הרגו אחד את השני, בדיוק באותה שנייה. ענק. לא מאמין. וואו.